ראית איך הגיבה כשראית את האייליינר שעשיתי לה? זה לא מה שביקשתי, אבל... היי! בואי תכירי, זאת רומי, וזאת ליבי שסיפרתי לך עליה. היי. מה, באת לעשות לך ג'ל? לא, ליבי, היא הצילה אותי פה עם הלקוחות, אחרת לא הייתי מסתדרת. מה, את כאילו מתארחת פה בקיבוץ? רומי היא אחות של לוק, וישנה בינתיים בבית של הלווים. לא ידעתי שללוק יש אחות. והכי מצחיק, שישנה בחדר של שרון. טוב, אני אלך. היה לי ממש כיף. גם לי. אם אתן צריכות את זרמת האישה... לא, לא, זה ממש בסדר. אני פה עכשיו, אז את יכולה ללכת. אוקיי. טוב. ביי. ביי, אושה, לי כיף. גם לי. תגידי לי, מה הקטע שלך? מה הקטע שלך? מה את מביאה לפה עובדים בלי להתייעץ איתי? כי לא היית פה אולי והיה עומס? בסדר, אז פעם הבאה שאת רוצה להביא לפה וצריך לעשות את זה ברעיון עבודה מסודר, ואחרי זה נחליט ביחד. בסדר, אני אזמן אותה לרעיון, מי שישמע. ואני אומרת לך שהיא מהממת, את תמותי עליה. טיניק, הכי כיף פה!